אתם המקצוענים בשטח. אתם שעובדים בשטח בכל מזג אוויר, יוצאים מהבית ומהמשרד לסייע לנו. לוודא שנוכל להמשיך כולנו בשגרת חיינו. כוחות הביטחון וההצלה, עובדי מערכות ליבה, נותני שירותים, אנשים שחיים את השטח. בשבילכם, יש לנו פתרון בדיוק בשבילכם. מוטורולה וייב, הדור החדש והמתקדם של מערכות PTT. מערכת תקשורת ארגונית הפועלת על בסיס רשתות Wi-Fi, סלולר ו-LTE בטכנולוגיית POC, PTT over Cellular, ומאפשרת פריסה ארצית בתוך מבנים ותקשורת מחול ובחול. מוטורולה וייב מבינה את צרכי העובדים בשטח ומאתגרת את הפתרונות הקיימים עם מערכת שפותחה כדי לאפשר ארגון יעיל יותר, רווחי יותר. מוטורולה וייב מאפשרת תקשורת PTT לשיחה פרטית, לשיחה קבוצתית, ומאפשרת לייצר קבוצות דינמיות באמצעות מכשירים מותאמים למשימה. המערכת מציעה פריסה וגיבוי גיאוגרפי וגיבוי שרתים כפול במטרה לספק ללקוחות יתירות ושרידות ברמה מבצעית. מערכת התקשורת הארגונית מנוהלת באמצעות עמדת ניהול ייעודית לניהול אירועים ועובדים. מערכת הניהול הנמצאת במוקד הלקוח מבוססת GPS ומאפשרת בניית קבוצות מבצעיות בזמן אמת, איתור עובדי שטח בקרבת האירוע והעברת הודעות לאנשי השטח. מכשירי סמארטפון PTT ייעודיים הותאמו לעבודה מיטבית עם המערכת. קשר PTT אישי וקבוצתי כולל הודעות כתובות, תמונות וחיבור דרך כל רשת אינטרנט, Wi-Fi, LTE וסלולר. המכשירים כוללים מערכות דיבור ושמע מותאמות לשטח באמצעות רמקולים עוצמתיים ומסנני רעשים, איתות מצוקה, הגנה מהתפוצצות ותקני הצפנה וביטחון מחמירים. למכשירים מגוון אביזרים מותאמים לעבודה בתנאי שטח. מוטורולה פיתחה ממשק בין מערכת וייב למערכות קשר פרטיות כגון מוטוטורבו או סימפלקס ומול רשת מירס, ובכך מאפשרת תקשורת PTT משתמשים העובדים עם מכשירים אחרים ברשתות אחרות. מתקדמים ל-PTT מהדור החדש. וייב מבית מוטורולה סולושנס ישראל.